חלקנו כבר מכירים. זה אילן, יש להם יום הולדת. זאת עידית, היא מהמיינסטרים. הופה! כן, חזרה. אתה עלית לי עכשיו על המיטה עם הנעליים שאני אבין. אתה פשוט עשית סיבוב עם הנעליים, על המיטה, איך שאתה. ג'אם, 100% טבעי. חדש. אילן, כיוון באוברטונים, בשיעור אחד. כיוון באוברטונים, בבקשה. יש ללחוץ על הסורג מספר 1, 2, 3, 4, 5, איפה שהנקודות. סגור את המצלמה כי זה מורכב, אחי, זה לא... אין לי כוח לעשות שיעור עכשיו במצלמה. אתה לא עושה שיעור במצלמה, אתה מסביר לי איך מכוונים באוברטונים. לקחת את... תכוון, אני אשאל את השאלות הבונות. קצה האצבע. כן. צריך ללמוד לעשות את זה, אתה יודע לעשות כן, אוברטונים? מכיר אוברטונים. בסדר. יפה. אתה נותן את המיתר שאתה רוצה לכוון. כן. והוא אמור להישמע לי כמו... אתה מעלה אותו בטון מהמיתר הקודם שעשית. אם פה זה 5, אז לה למשל, במקרה הזה, יהיה 7. המטרה היא שמבחינת הצליל אנחנו נשמע את שני קווי הצליל יושבים על אותו קו, למשל. עכשיו נוציא את זה מכיוון. אז יישמע כזה וואו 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 וואו. שומע וואו וואו וואו? כן. וואו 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 וואו. כן, הוא... כן, אז אתה צריך לכוון את זה עד שיהיה לך קו אחד. זה טון אחד בעצם, זה על אותו טון. זה לא אותו צליל אבל. אתה מעלה אותו קצת, כן? לפי מה אני מתחיל לכוון את הרי? טעמי? תמי? כן. תמי, אם אין לך טיונר, אז זה לא משנה. אוקיי. העיקר שכל המיתרים יהיו או שאתה לפי מכוון איכשהו. את שאר המיתרים לפי מיתר אחד שאתה יודע שהוא מכוון. אין חוסר איזון בהשמעה, אתה לא שומע גלים ברקע של סלאם. פשוט מכוון, עושה את הפעולה, ואז אתה מכוון עד שאתה שומע את זה באותו גובה. שמעת איך פתאום נהיו גלים כאלה? כן. זה מסובב עד שזה מתיישר. אוקיי. זה כל הרעיון. למה אפשר? כל הרעיון של המשחק זה שאתה צריך לפרטט עם המצלמה. אתה מודע כל הזמן שהיא שם. חשבתי פעם אחת בהצגה, במצנס, בשכונה. הייתי כל כך גרועה. ראיתי צילומי וידאו שלי על הבמה ואמרתי, מי נתן לי לעלות על הבמה? מי נתן לי? איזה פשע. תודה. אמפתיה אוהדת. צריכה לתת לעצמך אישורים. אני לא. נכבד, אתם נמצאים כרגע בעיצומה של מסיבה מדהימה. אם אפשר בוא איתי בבקשה לרחבת הריקודים, אני רוצה להראות לך מה קורה פה, בוא תתקרב, הנה הדי-ג'יי מנגן. וואלק איזה ערב מדהים, חבל לכם על הזמן, יאללה שמה שקורה פה, משקעות, אנשים עפים, דבר מדהים כזה, עוד לא היה פה אלוהים. טוב, בקצרה אני רוצה להגיד לכם, לזוג היפה שאני מאוד מאוד אוהב ומכבד אתכם, שאני חולה עליכם, זהו ערב מגניב וערב נפלא לאומה כולה. להתראות, I love you.